עד לשנת 1993 אסר החוק בישראל על הקמת מוסדות אקדמיים שאינם מחקריים. היה זה פרופסור אמנון רובינשטיין, שר החינוך דאז, ששינה את פני מערכות ההשכלה הגבוהה בכלל ובפריפריה בפרט. ביוזמתו ניתנה הכרה למכללות האזוריות ורבים הצטרפו ומצטרפים אליהן מאז. האם אנחנו רואים את תרומתם של הבוגרים לכלכלה המקומית ולמערכת החינוך? ומי מכם שירצה לענות על השאלה, בבקשה. האם אנחנו רואים באמת ההשפעה של הבוגרים? אני חושבת שה... של המכללות האזוריות. אני חושבת שהמכללות בהחלט כן הגדילו את הנגישות של הלימודים האקדמיים לאוכלוסיות מגוונות ובוודאי מהפריפריה. אני חושבת שמספרית בוודאי שזה ניתנו המענים, ללא ספק זה יכול לצמצם את הבעיה. אני חושבת שערך נוסף שהמכללות מביאות בעבודה שלנו בפריפריה זה ההסתכלות שלהן אל הקהילה. מכללת תל חי שפועלת באופן מאוד משמעותי בקהילה בשיתוף פעולה עם הרשויות הרלוונטיות. אני חושבת שזה מביא ערך נוסף שפחות נמצא במקומות אחרים ויכול בהחלט לתרום לפיתוח של האזור. החשיבה על בעיות משותפות, ההסתכלות על סוגיות חברתיות ממקום של אחריות משותפת, אלה דברים שאני חושבת שמכללות מכוונות אליו יותר מעצם ההגדרה שלהן, ולכן זה יכול לחולל מנוע צמיחה משמעותי במרחב כזה, ותמיד אבל יש עוד עשייה נוספת, אבל בהחלט זה פוטנציאל גבוה לעשייה. את רואה את ההשפעה גם במערכות החינוך ברשויות המקומיות? אני מאמינה שישנה השפעה שגם היא נובעת. אני מכירה את זה דרך מיזם גליליום, שבוודאי קושר את כל המוסדות האקדמיים במרחב. זו שותפות בין כל מוסדות האקדמיים והמחקריים. זה התחיל בתל חי, מתל חי זה התרחב לרשת אזורית שלמה, מתל חי עד כנרת, עם צפת, מכללת צפת, הפקולטה לרפואה בצפת, מכללת אוהלו, מיגל, עם החוקרים שלהם ומכון שמיר למחקר. זו בהחלט פלטפורמה שהיא נדירה, היא לא קיימת במקומות אחרים, היא מושתתת על הכוחות האקדמיים שבמרחב, ופניה אל מערכות החינוך. אז הם עובדים ביחד עם מנהלי מחלקות החינוך בכל הרשויות השותפות בגליל המזרחי, ומפתחים ביחד תוכניות שהמטרה שלהם לקרב את האקדמיה אל הילדים הצעירים. ואז יש כבר הסתכלות קדימה על היכרות עם הקמפוס פיזית, כי ילדים צעירים מגיעים אל הקמפוס לתוכניות מדעיות, זה בתחום החינוך המדעי. ובעתיד הרבה יותר קל להגיע אל האקדמיה כשאתה בוגר, כשאתה מכיר כבר את הסביבה ופעלת בתוך האקדמיה במסגרת תוכניות התערבות חינוכיות בגילאים צעירים. יופי. כן, אסף. אם מדברים על פערים בפריפריה למרכז, אחד הפערים, אחת הנקודות המרכזיות, זה בנושא של אקדמיה. שם הפערים הם מרחיקי לכת. אנחנו מדברים על מספרים שמדאיגים מאוד, מדברים על מספרים של 54% מאזור המרכז שממשיכים ללימודי האקדמיה, שבפריפריה זה פחות מחצי, פחות מ-37% שממשיכים ללימודי האקדמיה. וזה, קודם כל, זה נתון הפתיחה, זה צילום מצב. שהצילום מצב הזה בא ואומר, תשמעו, אם אתה נע מפריפריה, הסיכוי שלך להגיע לאקדמיה הוא סיכוי הרבה, הרבה, הרבה יותר נמוך, אם אתה נער או נערה מהמרכז. זה הנתונים. אף על פי שיש מכללות אקדמיות. אף על פי שיש את המכללות, המכללות בסוף הן הרבה יותר יקרות. הן הרבה יותר, כאילו, הן קשות להשגה. מי בסוף הולך למכללות? מי שיש לו כסף? ושאין לו כוח כאילו לכל הנושא של האוניברסיטה. סליחה, כאילו על ה... אם זה מכללות ציבוריות, אז העלות השכר לימודי זה על האוניברסיטה. אותה עלות, אז מכללות ציבוריות ומכללות פרטיות, אז כאילו, אני לא יודע את הנתונים ביחס בתוך המכללות, כמה מתוכם ציבוריות וכמה מתוכם פרטיות. אבל עדיין, בסופו של דבר, אלה הנתונים. שאם הגעת מחצור הגלילית, ואם הגעת מדימונה כשם קוד, הסיכויים שלך להיכנס לאקדמיה הם הרבה יותר נמוכים. אנחנו במעגלים ראינו, איפה ראינו את זה? אנחנו ליווינו עד לפני כמה שנים את הילדים עד הצבא. כשאתה אומר, אם פניך לאקדמיה, אתה מדבר על מכללות ציבוריות, מכללות פרטיות, אוניברסיטאות ציבוריות, בכלל אקדמיה? אותי כארגון, אותי כאחד שאכפת לו מהחברים שלו. לך אין הבחנה בין... אין לי הבחנה, למדת תואר אקדמי במכללה או ציבורית או פרטית או אוניברסיטה, מה זה רלוונטי? העיקר שתמצא את עצמך באיזשהו מסלול של לימודים גבוהים. דרך אגב, תכף אפתח את זה, האם רק אקדמיה זה הצלחה? האם תעודי לימודה מקצועית, כאילו החברה הישראלית יצרה שמי שהוא
עכשיו יש לו רשת מכוני כושר, צורך העניין, אז הוא כאילו הופך להיות סוג ב'. מה, כאילו מי, כאילו רק עורך דין, כאילו הדבר המוצלח. נכון שהסבתא ההונגריה הייתה בטוחה שהבן שלה יהיה רופא ויהיה עורך דין מוצלח, אז הוא הטופ של הטופ. אבל אם לא למדת לימודי אקדמיה, לא למדת לימודי אקדמיה, אבל למדת והשכלת ועשית את מה שאתה טוב בו בצורה אחרת, אז אתה פחות. נפתח את זה, כאילו יכול שזה חלק מהדיון, אבל, כנתון, אבל עדיין בוודאי שאם השתלבת בלימודים אקדמיים, אתה על מסלול של הצלחה מובהקת בחייך. ופה הפערים מאוד מאוד גבוהים, 37%, לא משנה לאיפה. אנחנו שזיהינו את זה, פתאום ראינו, והבנו שהילד שסיים את הצבא, שירות צבאי, הנערה שסיימת וחזרה הביתה, העורף המשפחתי שלה ללכת ללימודי אקדמיים לא כזה גבוה. היא לא שומעת מהבית, הוא שומע מהבית, אז זאת אומרת, אתה לא הולך ללימודים גבוהים, הוא לא מקבל צ'ק פתוח שמחסה לו את השכר האקדמי, ואפילו לא חצי ואפילו לא רבע. הוא הכל צריך, הרבה פעמים התעודת בגרות שלו, אם הוא סיים תעודת בגרות, ניחה, נשים את זה בצד, גם הרבה פעמים שסיימת את תעודת בגרות שלך, היא לא תמיד אותה תעודת בגרות שמהווה כרטיס כניסה לעולם האקדמיה. כלומר, נקודה, ופתאום הילד ישתחרר מהצבא בגיל 21, בגיל 22, והוא הרבה פעמים חוזר חזרה אחורה, ואפילו ברוורס, כי הוא לבד בחיים. אין אף אחד שתומך בו, אין לו עורף משפחתי, אין לו גב תומך, אין בתי ספר בגיל הזה. הם חוזרים לעבוד, הם הולכים לפתוח איזה חנות שוארמה, הם הולכים לפתוח איזה, והם מעגל... זה לא קצת סותר הסוף, כי באחת התוכניות אמרת שהיה לך בוגר מתוך התוכנית שהלך לאקדמיה ואמר שבעצם הוא התאשר, אני אעשה במרכאות, ממלגות שהוא קיבל באוניברסיטה, ועכשיו הוא יוצא החוצה ובעצם לא יודע ממה הוא התפרנס. אז מצד אחד, אקדמיה פתוחה וכלכלית יכולה לסייע למי שאין וצריך, ומצד שני, היא לא פתוחה? היא לא שהיא לא פתוחה, היא פתוחה. בעולם המכללות פתח אותה הרבה הרבה יותר, היא פתוחה, אבל עובדתית, הרבה פחות חבר'ה מפריפריה מגיעים ללימודים גבוהים. זה כאילו העובדות, עם זה אי אפשר להתווכח. זה המציאות חיינו, אחרי שזה פתוח, אחרי שהאוניברסיטות יותר הקשיחו בזמנו את תנאי הקבלה, והמכללות קצת יותר פתחו אותם. עדיין, בסופו של דבר, במבחן התוצאה, בני נוער מפריפריה מגיעים הרבה פחות ללימודים אקדמיים. זה הנתונים, זה העובדות. עכשיו בוא נשפוט אותם ובוא נבחן אותם, אבל עם העובדות האלה אי אפשר להתווכח. אני חושב שצריך להסתכל על המקור של הנתונים האלו. והמקור יכול לנבוע משתי סיבות. אחת זה תחושת המסוגלות והתפיסה בכלל של בוגר בפריפריה לבנות מסלול שמתבסס על אקדמיה, כי הוא לא ראה את זה מספיק בבית, כי הוא חושב שהצלחה אצלו מוגדרת בדרך אחרת. חלק מהסיפור זה עניין תפיסתי, אבל חלק זה גם קשור למשהו שאמרת, שזה נתוני הפתיחה שלו. זאת אומרת שזה מחזיר אותנו אחורה אל החינוך שהוא קיבל. אז ככל שאיכות החינוך שהוא יקבל במערכת החינוך הפורמלית, היא תהיה טובה יותר, היא תאפשר לו את תעודת הכניסה כדי להמשיך הלאה. זאת אומרת, זה שילוב של כמה גורמים. צריך לקחת בחשבון שזה גם תפיסתיים, אבל גם מה שקורה בצבא, הייתי לא מזמן בארצות הברית, ויצא לי לדבר עם בני נוער שם, ועם מנהלי בית הספר, ועם אנשים ככה שקשורים סביב הדבר הזה, אמרו לי, תשמע, אסף, אתם בארץ, פה מסיימים י"ב, הולכים ישר לקולג'. מסיימים י"ב, בחוץ לארץ, הולכים ישר לקולג'. אין משהו מפריד באמצע. וזה כאילו... יש רצף. יש רצף, זה ממש ממשיך. למדת, סיימת בית ספר, הוכשרת, למדת, תעודת בגרות, כל מה שקשור לזה, שנה אחרי כן, שנתיים אחרי, אתה בקולג'. פה יש לנו, ברוך השם, יש לנו את הצבא באמצע. יש לנו את הצבא באמצע. צבא, שירות לאומי אזרחי. את הצבא, את השירות לאומי, את כל העולם השירות הזה של השירות באמצע, שמייצר נתק מאוד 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 גדול, שלפעמים גם אם הייתה הצלחה במערכת החינוך, וגם אם הוא יצא עם תעודת בגרות, וגם אם הרגילו אותו, הצבא מחזיר חזרה את הילד, את הילדה, את הנת, הנערה, לנקודת פתיחה, הרבה הרבה מאחורה, למרות ההצלחה שמחזירה למערכת, וזה יותר קורה באוכלוסיות מוחלשות. זה הרבה יותר קורה באוכלוסיות מוחלשות שמגיעות משם, שפתאום אחרי 3 שנים, בגולני, בגבעתי, לא משנה איפה, הוא כבר שכח מה היה בבית ספר. הוא כבר שכח, הוא כבר הורגל לדברים אחרים, ועכשיו אין לו את העורף הזה. הוא יותר בוגר. הוא יותר בוגר, הוא יותר יודע מה הוא רוצה, הוא יותר מחודד.
בגיל 18, קודם כל חשוב לבדוק איזה אחוז מבוגרי התיכון בארצות הברית הולכים אחר כך לקולג'. נכון ששם זה ישיר, אבל איזה אחוז הולך. דבר שני, וגם לאיזה מהקולג'ים דבר הולכים. שני, שאתה מגיע לקולג', נכון. דבר שני, שאתה מגיע לקולג' בגיל 18, אתה אדם שונה משהו שאתה מגיע בגיל 20-21 אחרי חוויה צבאית שהיא מאוד מבגרת, מאוד מחנכת, מאוד, מאוד טובה. אבל אני חוזר רגע למה שאת אמרת בהתחלה. בבקשה. ברגע שפתאום אתה מוצא כאן קולג'ים כמו, קולג'ים אני אומר, מכללות כמו תל חי וכינרת וצפת ועמק ישראל וגליל מערבי, אני כאיש מכירות למשל, הייתי במספר מכללות כאלה כדי לעזור להם איך לבנות מערכות מחשוב לשווק את עצמם. והתחלתי ללמוד מה הקריטריונים של, לאן הם מפקסים. אני ראיתי בגדול שתי אוכלוסיות. הייתי אומר אפילו שלוש. אחת זה לסביבה הגיאוגרפית. אז אין ספק שברגע שיש לך בגליל מערבי אזור שמלמד, יש משפך אוכלוסייתי שמגיע לאותו, אותה מכללה ומתחיל ללמוד שם. דבר שני זה בית הנושאי. כל אחד יש לו את ההתמחות הנושאית. אני למשל רואה את, את הנושא של צפת עם בית ספר לרפואה כמהפכה. כי אם רפואה הייתה תמיד נטו במרכז, קצת באר שבע, אז עכשיו פתאום יש גם בגליל. זה פשוט מהפכה אדירה. הדבר השלישי, יש איזשהו תהליך שבו הם מנסים כן להביא נוער לא מהפריפריה, נותנים לו כל מיני אתגרים או צ'ופרים, נקרא לזה אפילו חברתיים, כדי שאנשים ירצו, אני יודע שבתל חי למשל עושים, אני לא מעורה ספציפית בתהליכים, אבל אני יודע שבתל חי נעשית פעולה של משיכת נוער מהמרכז אל הפריפריה, גם תבואו ללמוד, גם בסביבה אחרת, גם יש פה תעסוקה, גם תתארו בסביבה, אגב, זה לא אותה ישראל של המרכז, זה חיים אחרים. כנראה אם לוקחים למשל את הטכנולוגיה, התפתחו מרכזים כמו למשל בקרמיאל, שהוא מרכז שסוחב טכנולוגיה איתו. אז יש התפתחות, יש תהליך, שוב, האם זה מספיק? התשובה היא לא, אבל המגמה, הכיוון הוא בהחלט חיובי. יש אחוז גבוה, אכן, של סטודנטים במכללת תל חי, שמגיעים מהמרכז, וזה לא מענה רק לתושבי הפריפריה, זה נכון, מגיעים מהדרום, מגיעים מהמרכז, ובוודאי שמגיעים מהאזור. והם גם חווים חוויית לימודים מאוד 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 טובה. הבעיה מתחילה, בדיוק כמו שאמרת, כשהם מתאהבים באזור ורוצים להישאר, אז חלק מהם חווה את בעיית התעסוקה. חלק לא מבוטל. חלק לא מבוטל ונאלץ לחזור חזרה. זאת אומרת, יש פה כן מנוע שיכול לחולל שינוי, אבל בגלל שההסתכלות היא אף פעם לא מספיק רחבה מעבר, גם בנושא התעסוקתי, אז למעשה יש פה הזדמנות שלא מנוצלת עד הסוף. אני גם יצא לי, שוב, במסגרת עבודה מול הארגונים האקדמיים, להכיר הרבה מאוד מרצים, ואני מוכרח להגיד שיש מרצים מאוד איכותיים בצפון, בדרום, במרכז. אתה לא יכול להגיד שהטובים כולם נשארים במרכז, ממש לא נכון. אם המקום יש לו איכות מקצועית, מגיעים אליו גם המרצים הטובים, ושמגיעים המרצים הטובים, מגיעים גם התלמידים היותר טובים. זה מין מעגל כזה שסוחב את עצמו אבל אחד הדברים שעלו פה באחת התוכניות שלנו עם פרופסור יוסי מקורי, נשיא המכללה האקדמית תל חי, זה שאפילו להביא מרצים טובים ואיכותיים לפריפריה זה מורכב בפני עצמו, כי אין לך תקציב למחקרים לצורך העניין, כי העלות השינוע של אותו כוח אדם לפריפריה הוא יקר כמעט פי שתיים. אז זה משהו שגורר את אותה בעיה בסוג של מחזוריות שאי אפשר לצאת בכלל מהמעגל הקוסמי הזה. רק כתבות יועילו, לדעתי, בבעיה שאת מעלה כרגע. רק כתבות שהמדינה תיתן לטובת מרצים, לטובת כוח הוראה איכותי. פעם היה דבר כזה של שליחות חינוכית. היה מקדו מקומות רחוקים גיאוגרפיים. אמרו, מי שמגיע לקריית שמונה, מקבל הטבה מיוחדת כשליחות חינוכית. יש הורדה במס הכנסה היום. לא מדבר על הורדה במס הכנסה, אני מדבר על הורדה במס הכנסה. אני מסכימה איתך אגב, אבל יחד עם זאת, אני מסכימה איתך עם זה שצריך לתת הטבות ותמריצים, אבל יחד עם זאת, ראינו גם תוכניות שבאמת הממשלה עשתה בעניין הזה, כמו עידוד אנשי הוראה לפריפריה. חלקו צלח חלקו לא, אבל גם הנושא של עידוד רופאים להגיע לפריפריה שלא צלח לצורך העניין, ברור לנו שזה צריך להיות, רק שהבעיה היא הרבה יותר עמוקה. ברור שהרבה הרבה יותר עמיקה, אבל בסוף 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 קריית שמונה במקום רחוק מירושלים ומתל אביב. אף אחד לא יקצה, כמה שהיום להגיע לפה זה שעתיים ועשר דקות, עדיין זה רחוק וזה מרוחק יישאר.
את זה, את הפערים האלה, לא יהיה אפשר להגמיש. הבעיה אם מדובר במרחק פיזי או במרחק תודעתי. תודעתי. תודעתי, ואני חושבת שזה יותר עמוק. אני חושבת שאנחנו אומרים, יש כוחות הוראה טובים בפריפריה, נכון, יש כוחות הוראה טובים, אבל לא מספיק. אני חושבת שיש כוחות הוראה חזקים באזור המרכז, שכדי לעבור וללמד בפריפריה, צריכים להעתיק את משפחתם לאזור. ואת זה הם יעשו, לפי מחקרים שנעשו על ידי פרופסור שמואל שמאי במכון שמיר למחקר, רק אם הם ירגישו שרמת החינוך פה וחיי הקהילה פה טובים יותר ממה שיש להם במרכז. ושוב אנחנו חוזרים למעגל, שבעצם כדי להביא את האנשים המוכשרים והטובים, להביא יותר, כי קיימים פה, אבל להביא יותר, אנחנו צריכים לעשות שינוי עמוק של כל מערכת החינוך פה במרחב, כדי לעודד אותם לעשות את השינוי הזה, כי האנשים איכותיים מחפשים מקום איכותי לגור בו. כמו שאמרת, אנשים איכותיים נמצאים פה, ויש פה מערכת חינוך נפלאה בקריית שמונה ובכל הפריפריה, יש מערכת חינוך נפלאה, ויש גם את המערכת חינוך הבעייתית. אני חושב שמי שיבוא לקריית שמונה יכול למצוא מערכת חינוך נפלאה לטובים. החוסר הוא פה, זה המסות. זה לא מערכת החינוך. ואם ואיך מביאים מסות, מסות לא יבואו מעצמם לקריית שמונה. לא יבואו מעצמם לאזורים, לאזורים המרוחקים. לא בכך הטבע תעשה את זה. אני חושב שבסוף הכיס מדבר. הכיס מדבר, היום, בוא ניקח את נושא של השליחות החינוכית. דיבר, הצליח, יוצר שיח. יצר אנשים שבאיזשהו שלב, אני לא יודע למה ומתי זה הופסק, אבל אני זוכר שזה הצליח מאוד, היה דיבור. אתה מגיע, אתה נהיה מורה בקריית שמונה, אתה מקבל 3 שנים, זה וזה, וזה לא צריך להיות לנצח. אבל אחרי שאתה 3-4 שנים בקריית שמונה, וילדים קצת גדלו, אז רוב הסיכויים גם שתישאר שם. אתה יודע מראש אתה מקבל שזה לאיזה פרק זמן קצוב. זה לא עכשיו forever. אתה באת עכשיו מאזור המרכז קריית שמונה, אתה תקבל הטבה עד הפנסיה. אבל זה מנוע עצמי, ביטוי שלקוח מעולם התעשייה, מעולם הייטק, מעולם העסקי. יש מושג שנקרא מנוע צמיחה. זה מעורר צמיחה, זה מעורר תנועה, וזה מעורר, זה יצליח. לצערי זה לא מספיק היום. ברשותך, אני רוצה להמשיך את הקו הזה, כי דיברת על זה מקודם, כשדיברת בהקשר של מספר הצעירים שנכנסים בשערי האקדמיה מהפריפריה, שהוא יחסית נמוך. שוב פעם, אין לי פה מספרים כדי לדייק באחוזים ובנתונים, אבל אני רוצה רגע אולי לנסות להבין אותך. כי דיברת על זה, הם יוצאים לצבא, הם עושים שירות טוב, וכנראה שגם בבית ספר הם היו תלמידים מצוינים, ואז הם חוזרים הביתה. אז בעצם אולי מקור הבעיה היא שהסביבה הטבעית שלהם לא עברה שום תהליך של שינוי. כי אני זוכרת, אני גדלתי בנתניה, באחת השכונות המורכבות שיש, ומבחינתי הצבא היה שער הכניסה הגדול ביותר שיש לחברה הישראלית, כי בעיניי זה היה פרק משמעותי כדי להיות חלק, ושחזרתי הביתה ולא היו לי את המודלים של השכלה הגבוהה, של מה זה אנשים מצליחים וכו', הלכתי לחפש אותם באקדמיה. והכניסה באקדמיה, הכניסה לאקדמיה הייתה מורכבת, כי אתה דור ראשון להשכלה גבוהה, וכי אחרי זה אתה חוזר הביתה מהאימפריה שנקראת אקדמיה, ואין לך עם מי לדבר באותה שפה, מה שנקרא סטודנטיאלית, וזה מה שרוב הצעירים כנראה עוברים שהם דור ראשון להשכלה גבוהה. נגעת בנקודה. בוודאי שככל שאתה לא דור ראשון להשכלה גבוהה, אז הנתונים של ההשכלה גבוהה הם יותר גבוהים. ככל שאתה דור ראשון להשכלה גבוהה, אז הנתונים של ההשכלה גבוהה הם הרבה יותר נמוכים. ומה לעשות, גם זו מציאות חיינו, שככל שנלך לפריפריה ולאזורים של המוחלשים, או איך שלא נקרא לזה בצורה עדינה או פחות עדינה, אז ההורים לא היו בהשכלה גבוהה. אז הוא ממילא שאתה מגיע חזרה הביתה אחרי השירות הצבאי, ואתה גם צריך הרבה פעמים לסייע לבית, ואתה צריך לעזור בבית, ואתה מבין שאתה מקור פרנסה לפעמים בבית, כי אין מספיק עבודה, כי יש קושי, אז אתה נרתם, ואתה חלק בלתי נפרד מהמשפחה, אז ההשכלה הגבוהה נדחק לצד, נדחק יותר אחורה.